אהלן, אני דוד מלאך מסלון ברלין, וברוכים הבאים לסלון. סלון ברלין זה גם מקום מפגש בלילה לכל מיני חברים, וגם האופציה לקנות בגדים. הקו שאנחנו עובדים עליו הוא על זמני, אין לנו שום קשר למה שקורה ברחוב, בקניונים. מה שאנחנו מוכרים בחנות, את המוצר הזה, או שעוד מוצרים שיש פה גופיות, שאין לזה היבט של חורף או קיץ. המוצרים שלנו בעצם חוזרים על עצמם, אם יש דגם אנחנו עושים אותו כל השנה וכל הזמן. מה שהצרכן התל אביבי בעצם צריך, אנחנו מנסים לתת לו את המענה הזה, גם עם הייצור שלנו וגם עם מוצרים שהם וינטג'. באמת אנחנו מכוונים שהמוצרים יהיו במחירים די נוחים. כל מה שנעשה פה במקום, גם הייצור וגם הקניות של הוינטג' וגם הייצור בפנים של הבר ושל החנות, זה הצוות עשה את זה. ואנחנו עושים את זה. אנשים באים, יושבים בסלון ומרגישים בנוח, לא רוצים לעשות את הדברים יותר קשים, רוצים שהדברים יהיו באופן מאוד קליל. זה בסך הכל מה שקו ההשראה. אתם צופים בבאווקאווה TV.